ברית, בר מצווה או חתונת הבן או הבת, מי מאיתנו לא מתכונן בחייו לאירועים הממלאים את חיינו ומסמלים את גאוותנו ואושרנו מילדינו. כולנו מאושרים בלידת ילדינו, גאים בהגיעם לגיל ההתבגרות וכמהים לעשיים לבחירי ליבם בגאווה, אהבה ושמחה. אלו מוקדי האושר בחיינו. אך האם אנו מתכוננים אליהם באמת? האם אנו מתכננים אותם ארגונית ובעיקר פיננסית בצורה נכונה? האם אנו מגיעים לבר או לבת מצווה של בנינו או ביתנו מופתעים? פתאום הם הגיעו לגיל 12 או 13? האם אנו מופתעים כשצריך להתכונן בסוף הלידה לאירוע המשפחתי? ומה קורה בצד הכלכלי? האם הכנו לכך כסף בצד? והאם אנו יודעים מה תוכנית האירוע בלי שנאלץ להוציא כסף על הוצאות שלא תכננו? או הוצאות של תדמית? או רושר מדומה? בפינות הקודמות סיפרתי על תופעות פסיכולוגיות הקורות לנו בהקשרים ההתנהגותיים ושמשפיעות עלינו בהחלטות הכלכליות והפיננסיות. תופעות אלו לא פוסחות עלינו גם בעת שאנו חוגגים אירועים משפחתיים או אחרים. תופעה מרכזית ראשונה היא הדשא של השכן ירוק יותר או למי יש יותר גדול. בעיקרון של התופעה הזאת, עם התקדמות האדם המודרני, אנו מוציאים יותר ויותר כסף על מנת להוכיח ולהראות שהאירוע שלנו הרבה יותר גדול, הרבה יותר נוצץ. אירועי הברית כבר הפכו לאירועי בר מצווה עם דרשות וריקודים, אירועי הבר מצווה כבר הפכו לכמעט חתונות, רק חסר הרב והכלה והחתן. אנו משקיעים בהגדלת המלון, בבגדים נוצצים ובפעלולים שעולים לנו כסף רב. אנו מתרצים זאת בכך שבאירוע לא חוסכים, מגיע לנו, אנחנו עובדים קשה, ועל מנת להיענות את האורחים ולשמח את בעל השמחה, אנו מפזרים כסף רב וללא חשבון. ולא, הכסף של האירוע לא יכסה את ההוצאות. הכסף של האירוע שייך לבעל השמחה. התופעה השנייה פוגשת אותנו היא הקושי לראות את העתיד וצביעת העתיד בוורוד. יהיה בסדר, עד האירוע נסתדר, איננו יכולים לחסוך כרגע, יש לנו דברים יותר חשובים. האמנם? האם לפני רגע, לקראת האירוע, לא אמרנו שזה הדבר החשוב לנו ביותר? וכששתי התופעות הללו נפגשות יחד לקראת האירוע, הן הופכות לקטלניות עבור חשבון הבנק שלנו. אנו מוציאים כסף שלא תכננו, מפזרים אותו על מנת לרצות את עצמנו ואת הקרובים שלנו, ועל מנת להיראות טוב בעיני אחרים. הכסף ממילא לא מתוכנן, ואנו ממילא בחובות, אז מה זה משנה עוד קצת? ולאחר האירוע אנו מתעוררים עם חור עצום בחשבון הבנק שלנו. והאם אנו באמת מרגישים מאושרים לאחר מכן? האם העלינו את תחושת האושר שלנו בהליכה עיוורת לאירוע? מחקרים קובעים פעם אחר פעם. הוצאות כספיות על אירוע ראווה אינן גורמות לנו להיות מאושרים יותר, להפך. רק תכנון הוצאותינו, התכוננות לאירוע ארגונית וכלכלית, עונים לנו בסופו של דבר לצרכים האמיתיים של האירוע, שיהיה משמעותי ומאושר עבור יקירים. אז איך עושים זו? איך יוצאים מאושרים מהאירוע וגם מאושרים מהכסף שנותר בחשבון הבנק? מתכוננים ומתכננים, כרגיל. בהיבט הכלכלי, כבר לאחר החתונה הראשונה שלנו, ובהתאם לכללי ניהול כללי נכון של הבית, עלינו להתחיל להפריש כסף לטובת אירועים אלו. להחליט כמה נשים בצד עבור אירוע של הילד שיוולד, לאחר שיוולד כמה נרצה שיהיה לו בהגיעו למצוות, וכמה כסף נרצה לסייע לו בעת חתונתו. וכפי שהדגמתי בפינות קודמות, ככל שנקדים, כך נצבור את הכסף בצורה כלכלית ורווחית יותר. אך לפני ההחלטה על כמה זה יעלה לנו, עלינו להחליט מי אנחנו ומה רמת האירוע שנבחר. האם אנחנו נגרר אחרי אחרים או שנתווה את הדרך. ולא משנה מה האירוע יהיה, היכן וכמה נוצץ. החשוב הוא שנדע להכין בעבורו את הכסף. בין אם נהיה צנועים מאוד ובין אם נחליט על אירוע עתיר משאבים, במידה והכסף יהיה בידינו בזמן, האושר שלנו מהאירוע יהיה אמיתי וכפול, וחשבון הבנק שלנו יהיה מאושר גם כן. נתראות בשבוע הבא.